כאן לפחות הרמקול עובד. כן. פרק י"ד וידע יואב בן צרויה כלב המלך עליו שלום וישלח יואב תקועה ואיכר בשם אישה חכמה ויאמר אליה איתבלינא ולבשי בגדי אבל וכשנה בגדי אבל ואל תעשו כי שמן ואי כי אישה זה ימים רבים מתאבלת על מת שימו לב כל תולדות האיפור של שחקנים ככה זה מתחיל ואתה המלך ודיברת אליו כדבר הזה ויעשה מאהב את הדברים בפיה ותאמר האישה את כהית אל המלך ותיפול על הפה הארץ ותשטר ותאמר הושיע המלך ויאמר לה המלך מה לך? ותאמר אבל אישה אלמנה אני וימות אישי ולשפחתך שני בנים וינצו שניהם בשדה ואין מציל ביניהם ויכה האחד את האחד ויה אותו. והנה קמה כל המשפחה על שפחתך ויאמרו תני את מכה אחיו וניתהו בנפש אחיו אשר הרג ונשמידה גם את היורש וחיבו את גחלתי אשר נשארה לבלתי שים לאישי שם ושארית על פני האדמה ויאמר המלך האישה להכיל לביתך ואני אצב עלייך ותאמר האישה את כהי אל המלך, עלי אדוני המלך יעוון ועל... ועל בית אבי והמלך וכיסאו נקי ויאמר המלך המדבר אלייך והבטו אלי ולא יוסיפות לגעת בך ותאמר יזכור נא המלך את אדוני אלוהיך מהרבת גואל אדם לשחט ולא ישמידו את בני ויאמר חי אדוני מפול מסערת בנך ארצה ותאמר האישה תדבר נא אל אדוני המלך דבר ויאמר דברי ותאמר האישה ולמה ישבת כזאת על עם האלוה ומדבר המלך הדבר הזה כי ה' לבלתי ישיב המלך את נדחו כי מות נמות וכמיים הנגרים ארץ אשר לא יאספו ולא יישא אלוהים נפש וחשב מחשבות לבלתי יידח ממנו נידח ועתה אשר באתי לדבר אל המלך אדוני את הדבר הזה כי יראוני העם ותאמר שפחתך דברה נא אל המלך אולי יעשה המלך את דבר עמתו כי ישמע המלך להציל את עמדו מכף האיש להשמיד אותי ואת בני יחד מנחלת אלוהים. ותאמר שבחתך אין הדבר אדוני המלך למנוחה כי כמלאך אלוהים כן אדוני המלך לשמוע טוב וערע ואדוני אלוהיך יהי עמך ויענה מלך ויאמר לאישה ענתך ממני דבר אשר אנוכי שואל אותך. ותאמר אדוני המלך ויאמר המלך היד יואב איתך בכל זאת. ותאמר אבשרה אדוני המלך אם איש להאמין מכל אשר דיבר אדוני המלך כי אבדך, יואב, הוא, הוא בעבור סבב את פני הדבר, עשה עבדך יואב את הדבר הזה, ואדוני חכם כחוכמת מלאך האלוהים לדעת את כל אשר בארץ. ויאמר לך, יואב, הנה עשיתי את הדבר הזה, לך ויישב את הנאי את אבשלום. ויפול יואב על פניו ארצה, וישתח ובייברך את המלך, ויאמר יואב, היום ידע עבדך כי מצאתי חן בעיניך אדוני המלך, אשר עשה המלך את דבר עבדך. ויעקם יואב אל הרגשורה, ויאבא את אבשלום ירושלים. נסתפק בזה. יש פה כמה סוגיות שצריכים לעמוד בהן. והראשונה היא, וידע יואב בן צרויה כי לב המלך על אבשלום. <אז> סליחה שאני אומר את הדברים הבאים, אבל אני מסרב בעליל להיות כזה טבים. <laughs> ולהבין שכל כוונת יואב הייתה לשם שמיים, ורק בגלל שהוא ידע כמה לב המלך כואב על אבשלום, והוא רצה לרפא את ליבו של המלך, ולכן הוא עשה את הדבר הזה. למה אני מסרב להיות כזה תמים? כי אני חושב שאני מכיר קצת את יואב, גם מהפרקים שלמדנו וגם מהפרקים שעוד לא למדנו, ודי אם נלך להפטרה שהייתה לנו השבת, כן, ונראה את החשבון. שדוד גומר עם יואב בסוף כדי להבין כן אנחנו he, מדברים פה על אדם טוב יואב הוא אדם טוב וחז"ל אומרים עליו דברים מאוד מאוד טובים אבל הנה בטח יואב מצלצל אליי לא כן אני לא אתחיל עכשיו לעשות חשאי בסדר בואו נגיד, יואב הוא באמת בן אדם טוב, הוא לא עד כדי כך תמים. הוא לא עד כדי כך תמים. כלומר, באמת, שר צבא טוב שעסק בגאולת ישראל ושעשה גם דברים טובים, וחז"ל אומרים ש"ויקבר בביתו במדבר", שגם ביתו היה מדבר לכל עני ולכל מי שבא לשם, בהחלט אומרים עליו דברים טובים, ואני הקטן מצטרף כיהודה ועוד לדברי חכמים בעניין הזה, אבל עדיין יואב לא כזה טובים. ועל פניו אינני יכול שלא לחבר את מה שכתוב כאן ויהי דבריו אל לב המלך לאבשלום אל מה שאומרת הגמרא במסכת סנהדרין כן והשמועה באה עד יואב כי יואב נטע אחרי אה, אדוניה ואחרי אבשלום לא נטע מה אומרים לנו כל המבקרים החביבים הח... הח... חב... שתמיד יודעים מה בעצם היה צריך להיות כתוב בתנ״ך? מה אומרים? שיש להגיע. כי יואב נטע אחרי אדוניה ואחרי שלמה לא נטע. שהרי הוויכוח זה לא אבשלום שם, שם זה אדוניה מול שלמה. אז מה הבעיה לתקן את המילה אבשלום למילה שלמה? אין לך דבר קל מזה. ופשוט מזה. אבל מה אני יכול לעשות שכתוב אבשלום, וחז"ל באמת אמרו כי יואב נטע אחרי אדוניה ואחרי אבשלום לא נטע, אומרים חז"ל בסגנון הידוע מאוד שלהם, מה אומרים אחרי אבשלום לא נטע? שביקש לנטות ולא נטע. כמו אצל שלמה, כן, שביקש לעבוד ולא עבד, אנחנו מכירים את הדברים האלה, ביקש לנטות ולא נטע. איש לא יכול להכחיש. שיש משהו קצת דומה באישיות של יואב ובאישיות של אבשלום. שוב, יואב טוב מאבשלום לא עשרת מונים אלא שבעים מונים. אבל יש משהו דומה באישיות שלהם, ובואו נראה שוב את אבשלום בפרק ט"ו, ראינו את זה. נראה עוד פעם. פרק ט"ו פסוק ד' ויאמר אבשלומי, סימנו שופט בארץ ועלי יבוא כל איש אשר יהיה לו ריב ומשפט ואיזתקטיב. רק כמו שאמרנו, הוא כמובן לתובע. כלומר, יש באמת איזה מין תחושה שבאה לידי ביטוי בסיפור של אמנון, שדוד מחזיק את ההגה בצורה מאוד מאוד רופפת, מאוד רוב, מאוד, מאוד רופפת, והמכונית מתנדדת מצד לצד ומזגזגת מימין לשמאל בגלל שהוא מחזיק את ההגה בצורה רופפת. ואבשלום יושב מאחורה ואומר, מתי כבר הזקן הזה יעבור לספסל האחורי ואני אקח את ההגה. ואני אחזיק אותו חזק. ואני אדע איך להוביל את ה... אנחנו שומעים על זה היום, יום, יום, שעה, שעה, ואני לא אומר, אני לא מתייחס לצד הפוליטי. אני לא מתייחס לצד הפוליטי, באמת לא. אבל בואו נגיד, ויכול להיות שצודק. אבל אני ניקח רק בתור דוגמה, את מה שמנסה לשדר נפתלי בנט כלפי ההתנהלות של הזאת, הממשלה הזאת, ממשלה שמזגזגת ולא יודעת מה היא מחליטה ומחליטה כן, מחליטה לא, ומחליטה לא ואם אני אחזיק את ההגה ביד אני אחזיק אותו חזק ואני אוביל. יכול להיות שהוא צודק, אני לא בא, הדבר האחרון שאני אתן פה עכשיו זה מסע בחירות לטובת מישהו, בשום פנים ואופן. אבל אני רוצה לתת את העיקרון שעולה שהממשלה מזגזגת כל הזמן ולא הולכת בכיוון ברור בנושא הקורונה ואם ברגע שאני עולה אני מתחיל להוביל את העסק הזה בכיוון אחד וחד משמעי והצורך להציל את הכלכלה והצורך להציל את הבריאות וכולי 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 וכולי. אומנם לא צודק, אני לא אומר כן, אני לא אומר. אבל אבשלום כאן נותן את התחושה הזאת. שהוא מסוגל להחזיק שלטון תקיף. הוא הרג את אחיו, את אמנון, בגלל שאמנון עשה את מה שעשה לתמר, לא נשא פנים לאחיו. טוב, בואו נגיד, זה לא חוכמה, באחים מאבא ולא באחים מאמא, אז אנחנו מכירים את זה גם מפרשת יוסף ואחיו. כן? כלומר, תמיד צריכים לזכור, כשהתורה אומרת, כי אסיתך, אחיך בן אמך. ואז לא תובע לו לא, ולא תשמע עליו, כי הרוג תהרגנו. אם היה כתוב אחיך בן אביך, כן, בטוח שאני אעשה את זה. אחיך בן אביך זה מריבה על הירושה, אחיך אמך זה אהבה. כולנו מבינים את זה. ו... אבל מכל מקום אבשלום מצטייר כמישהו תקיף שמסוגל להדביר את הרשעים ואת המנוולים ולעשות משפט בארץ. כולנו רואים שיואב איפשהו שייך בטיפוס למפלגה הזאת. לאנשים שהם מוכנים פה לדלג על דיני נפשות ושם לדלג על דיני נפשות והעיקר שיהיה איזשהו סדר כמו שהם בטוחים ומאמינים שהוא נכון. לא כל אחד עושה את זה. יש לדבר הזה הרבה מאוד ויכוחים בכל מיני ארצות, בכל מיני מקומות. אבל העיקרון הזה איפה שהוא קיים. אני ימי צעירותי לא בדיוק בגילכם, קצת יותר צעיר. הרבה יותר זה. הייתי בתנודה הזאת מהשלטון של בן גוריון ללוי אשכול. זה היה משהו כזה, בואו נגיד, שאתם מבינים, מי זה מישהו מאוד תקיף שמסוגל מצד אחד להטביע את אלטלנה, מצד שני לפרק את הפלמ"ח, והולך בדיוק עם מה שהוא מאמין שצריך ומגרש את כולם הצידה. לוי אשכול תמיד היה הביטוי של ההססנות הזו, של הטוב וננוח, נתכנס ונחליט. בסופו של דבר, ויש כל זכר לעשות דברים גדולים לא פחות ואולי אפילו יותר, אבל זה לא משנה, זה לא שאני מצדיק את המדיניות הזאת, לכאן או לכאן. אבל יש, יש אנשים, זה נותן להם את התחושה, אני רוצה את המנהיג התקיף, שעושה סדר. יהיה לדבר הזה מחירים, יהיה לדבר הזה קשיים, אבל עדיין שווה לי המנהיג התקיף הזה שיודע לעשות סדר. עם כל המחירים. כשאני בהחלט מאמין, כשיואב רוצה את אבשלום, אז הוא רוצה אותו כי הוא מאמין שהוא צריך להיות השליט. אני משוכנע שהוא זה לאור פרשת אדוניה שהוא לא מאמין בסיפור של שלמה. והסיפור של שלמה הוא סיפור בעייתי, איך שלא נראה אותו. ולכן הוא הולך אחרי אדוניה. אבל ההליכה אחרי אדוניה וגם הוא טוב תואר מאוד ואותו ילדה אחרי אבשלום זה כבר אומר לנו הוא רצה כמו שחז"ל אומרים ואחרי אבשלום לא נטע שביקש לנטות ולא נטע למה אגב ביקש לנטות ולא נטע למה לא נטע אחרי אבשלום זה אנחנו נראה עוד מעט כי אבשלום שרף לו, לו את השדה ותדעו לכם שכשאבשלום שרף ליואב את השדה ואני מאוד תומך בזה שהוא שכח לו את השדה, כי בזה אבשלום הציל את התנ״ך. כי אם אני חושב שבזמן מרד אבשלום היה עלול להיות חיבור בין אבשלום, לא להעמסה בין יתר, אלא בין אבשלום ליואב, נהיה לי חושך בעיניים לכמה שניות. מה היה קורה אם היה באמת חיבור בין אבשלום לבין יואב? למה זה עלול היה להגיע? כמו בשיר של להקת <ומת> כוורת, <SPEAKER> כל התנ״ך עמד והתרגש, כשדוד הרג את גוליית, לא משנה לא כרגע. אז ככה אני אומר כאן, אבשלום, כששרף את השדה, הציל את התנ״ך. כי בגלל הסיפור המטופש הזה של השדה, יואב לא הלך עם אבשלום. זה שיואב הלך עם אדוניה זה היה מעט מדי מאוחר מדי. לאדוניה לא הייתה הפופולריות של אבשלום. יואב כבר היה זקן, בואו נגיד דוד הצליח להתגבר על זה. והיה לו איזה פניהו בן יו ידע שיגיד שם את המילה האחרונה. אבל כשאני חושב שדבר כזה כמו בין יואב לאדוניה היה קורה בין יואב לבין אבשלום אני מקבל שכר חורת, אני באמת מקבל שכר חורת. ואני ממש רואה את עצמי, רואה את השדה של יואב עולה באש ואני עומד בהצד ומוחא כפיים. באמת, מה שקוראים מה השגרת השם. כדי לקיים ואחרי אבשלום לא נטע. אבל כאן בפרק הזה אנחנו רואים איך יואב רוצה לנטות אחרי אבשלום. וזה לא רק בגלל שהוא מרחם על לב המלך, הוא יודע שלב המלך אליו שלום, אחרת הוא יודע שהוא לא יכול לדבר על זה, שהוא מסכן את עצמו. אבל הוא מצא פה איזושהי פריצה על לב המלך אליו שלום, עכשיו אני יכול לשכנע אותו שיחזיר, ובואו נתכנן את ה... מה שנקרא בלשון נקייה, את המשך המהלכים. זה עלה באש, וטוב שכך. מאז לוקח יואב אישה, פה חשוב מאוד להגיד מאיפה הוא לקח את האישה, מתקוע עיר הקודש, למה זה חשוב? א' בגלל שתקוע לידינו, אבל חוץ מזה מה? לא הייתי אומר, אבל הייתי אומר שאני חושב שזה אפשר... לדוד לנחש שזה יואב, זה לא הדבר היחיד, אבל כשאתה מצרף פאזל ועוד פאזל. השדה של יואב ללא ספק היה ממזרח לבית לחם, איך אני יודע שהוא היה ממזרח לבית לחם? ולא נגיד ממערב לבית לחם? <laughs> מה? <שמע> לא שומע. שמה השדות. למה שמה השדות? למה לא ממערב לבית לחם? אתה מתקרב? נו, קו פרשת הקפה כמעט. נו, אבל מה, איך זה מתקדם לכיוון שלנו? שמה הוא? לא, כי זה היה שדה שעורים. אילו זה היה מעבר לקו פרשת המים, אז זה היה שדה חיטים. הרי מה קובע שעורים וחיטים? קובע קו ה-400 מילימטר גשם, זה מה שקובע. קו ה-400 מילימטר גשם, ורבותיי, אנחנו צריכים להתפלל השנה שאנחנו נעבור את ה-400 מילימטר גשם כדי שלא נאכל מחר שיעורים. אבל זה מה שקובע. ויואב, כנראה השדות שלא היו ממזרח לבית לחם. ואז אתה יכול לגדל רק שעורים, אתה לא יכול לגדל חיטים. ככה נראה לי. מזרח בית לחם, אתה כבר מתפשט קצת דרומה, כאן קצת צפונה, אתה כבר נמצא באזור תקוע. כלומר, היה כבר לדוד מאיפה לנחש. כשהוא ידע שהאישה הזאת מתקוע, שאולי יואב בוחש. ברור שהוא הכיר את יואב, והוא ידע, וברור שיש כאן קשר בין הסיפור לבין יואב. אבל בואו נגיד חזי ליצטירופי. לניחוש שזה היה יואב ולא המסע, נגיד. שגר בכלל באיזה מקום רחוק מאוד ביתיר. כן. קודם כל אנחנו רואים שיואב ואישה חכמה זה משהו שחוזר על עצמו. לא הייתי, טוב זה הדמיון שלך, אמרתי לך, אם זה תמשיך לבד, אני לא רואה קשר. ודבר שני, האם כתוב שהוא שלח האם היה שם איזשהו... בית המדרש של אנשים חכמים, נגיד תרמוד, אולי משם יצא עמוד? במקום במגדלו זה היה בתקוע, זה מה שאתה רוצה לשאול, לא יודע, לא רואה, הלאה. שמע שם על אישה חכמה, שוב אישה חכמה זה האחד שגם יודעת להתאפר יפה ולשחק משחק יפה וגם שיש לה שכל טוב ויכולה לדבר, נכון? ויכולה להבין את המציאות. בואו, נמשיך. מכל מקום, יואב שולח אליה, ומכאן ואילך אנחנו עוזבים את יואב, לצורך העניין, עד השדה השעורים שיהיה לנו עוד מעט, ואנחנו עוברים לשיח בין דוד לבין האישה התקועית. ונתחיל קודם כל מדוד. אני חושב שדוד ממשיך בדיוק כמו בפרק י"ג, מסכימים? כן. אומר לכי לביתך ואני אעצובה עלייך, והיא אומרת לו, ותאמר עלי אדוני המלך העבוד ועל בית אבי והמלך מחיסאו נקי, בעצם מה היא אומרת בזה? טוב, היא אומרת, בסדר, אני מבינה שאני צריכה לסבול את זה שיהרגו את הבן שלי. כלומר, היא בצדק גמור לא מאמינה לאף מילה שלו. כשהוא אומר לה, לכי לשלום ואני אצווה, לכי לביתך ואני אצווה עלייך, היא מבינה, בואו נגיד, כמו אצלנו, טוב, אני אחשוב על זה. לא יודע, כן, כלומר, איזה מין ביטוי כזה שמאוד מאוד מאוד לא, לא מחייב. כלומר, משהו שמצדיק את כל הציפייה שלנו לדוד, דוד, כשופט מאוד רופף, מאוד לא פועל, מאוד פסיבי, טוב בסדר תלכי ואני אצטרך. ואז היא אומרת, כן, טוב אני מבינה שאני צריכה לקבל עליי את גזר הדין. ואז המלך אומר לה, הוא אומר לך, ואני הולך ואני אבטו אליי. ואז היא עדיין אומרת לו, יזכרנה המלך מארבעת גואל אדם לשחט ולא ישמינו את בני. מה זה אני אביא אותו אליך? איך אני אביא? בינתיים יהרגו את הבן שלי? והיא לא נרגעת עד שהוא נשבר. ותאמר חי השם יפול מסערת בני חרצה. ורק אז היא אומרת לו את המשל ואני משם כל עוד זה היה כזה טוב טוב טוב, אני... אני, אני... אני אסדר את זה. היא לא מקבלת אף מילה, דיברנו כבר על המשפט הרופף של דוד. עד שדוד לא נשבע, היא לא מקבלת שום דבר. זה חשוב לי, למה? כיוון שיום אחד אנחנו עוד פעם נעמוד בפני הסיפור של אדוניה ושלמה. ויהיו שם שניים שינדנדו ויבואו בזה אחר זה. בהתחלה תבוא בת שבע, אחר כך יבוא נתן וידרשו דברים בתוקף. זה בהחלט יכול היה להיגמר שם, שדוד, שהוא כבר זקן, בא בימים, יגיד לבת שבע, כן, בסדר, את צודקת, אני אדאג שיהיה שלמה, ויתהפך על הצד השני וילך לישון. שניהם לא עוזבים את דוד עד שדוד נשבע. חי השם שפתח נפשים בקול צרה. כי כאשר נשבעתי לך כי שלמה ונחי מלוך לא חי, כי כן אעשה היום עושה. ברגע שזה שבועה, אז כבר יש כאן בואו נגיד כמו בנדר בלטה אחר, הוא חייב לפעול מיד. הוא לא יכול לקיים את מה שעשה פרעה אחרי החלום הראשון. מה עשה פרעה אחרי החלום הראשון? תזכירו לי. ויישן והיה חלום שני, כן? כלומר, זה... זו, אגב, זוהי המשמעות של החלום השני. החלום השני התרע הרבה יותר קשה מהחלום הראשון, ואני, ואני לא אסביר כרגע איך. אבל החלום השני היה קשה מן הראשון. כי אם פרעה אחרי החלום הראשון הלך לישון, אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, נו, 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 תקום. וגם כאן אני חוזר ואומר, היה צורך בשבועה, כדי שיהיה ברור, אני עומד לפעול מיד. אשר אתה מקבל ציון רע מאוד על הכוס. נוזלת. בסדר. אבל מה? אתה מקבל ציון רע על הכוס, על הקפה ציון טוב, אבל על הכוס אתה מקבל ציון רע. נוזלת קוראים. הזמן. זהו, עכשיו היא תפסיק לזול. ואחר כך מישהו גם יביא לי טישו, אבל לא, לא עכשיו. כן. ובכן אני חוזר ותאמר האישה וכאן באה האישה ונושאת נאום שלם שכולנו מבינים לאן הולך ולצורך לחמול על הבן השני והיא טוענת כאן טענות הגיוניות שבואו נגיד כמו במשפט שלמה למרות שכל מה שהיה שם היה בכאילו אנחנו דנים מבחינה הלכתית, האם באמת היה מקום ליחלוקו, נכון? כולם אוהבים לדון על זה, כן? האם במשפט שלמה היה מקום לאיזה יחלוקו, ויש לי בנושא הזה תשובות. גם כאן אני רוצה, בואו לפני שאנחנו מתייחסים לנמשל, אני רוצה להתייחס למשל. ולבחון האם יש היגיון בטענותיה של האישה. תכף תגידו לי, לא הייתה התראה, לא היהודים, לא יודע, כן, בואו נגיד, המשפחה רוצה לדון כאן דין גואל אדם, נכון? אומרים להם שם, תני את מכה אחיו ומיתהו בנפש אחיו אשר הרג ונשמידה גם את היורש. האישה מחביאה את הבן, איך היא מצליחה לעשות את זה, אני לא יודע. אבל היא העלתה אותו לגג וטמנה אותו בפשתי העץ אשר על הגג, אני לא יודע מה היא עשתה. אומרים, תביאי אותו. מה זה? למה הם לא יכולים לעשות דין? הם באים אליה, תביאי אותו. אתם רואים איזשהו היגיון בטענת האישה? על פניו נראה שכמובן גואלי אדם צודקים, נכון? רק את הבן אדם אתה צריך למות. אתם רואים פה אולי איזשהו בסיס לטענת האישה? אני רואה איזשהו בסיס, וחשוב לי להגיד אותו. ואני אתן רק דוגמה. נלך למלחמת פילגש בגבעה. כל הזמן איפשהו מצלצל לי בראש, בסיפור של העיר גבעה, שהעדה דנה את גבעה כעיר הנידחת. היי, דין עיר הנידחת נאמר בעבודה שרה. ואילו בעיר גבעה היה אמנם איזו השתוללות יצרית מינית שאיפשהו קשורה לעיר. אבל זה היה בנושא כאילו הראיות. הסכימו איתי שבלמדנות מקומית, אנחנו כבר רגילים שכל הלמדנות ניתנת לנו מדורות קדומים. אבל אז עוד לא הייתה משנה, עוד לא הייתה גמרא. הלמדנות הייתה הדבר השר שורתו מתוך הפסוקים על המקום. לתת לכם הקישים שיש בגמרא בין גילוי הרעיות לבין עבודה זרה? יש לי בעיה למצוא לכם את ההקשים האלה. אם התורה אומרת את זה בעבודה זרה, אפשר גם להגיד את זה בגילוי הרעיות. עכשיו בואו נלך למה שאומר המדרש, ושכולנו מכירים את זה. זכור ושמור בדיבור אחד נאמרו, כולם יודעים. אבל מה נאמר בהמשך המדרש? נאמר עוד משהו. ערוות אשת אחיך לא תגלה ויבמה יבוא עליה ולקחה לו לאישה ואימה בדיבור אחד נאמרו. אתם איתי? אפשר כמובן עכשיו לפלפל, אפשר לתת שיעור כללי שלם אני יכול עכשיו לתת. בזה הרגע. על השאלה הלמדנית המפולפלת והנכונה. האם תהליך הייבום זה דחויה או הוטרה. בסוד, אני אפנה אתכם למחלוקת את אבא שאול ורבנן, אבל לא, לא, לא נעסוק כרגע בשאלה הזאת יותר מדי. אבל יש מקום לשתי התפיסות האלה. להגיד, זה בדיוק מה שהתורה רוצה. שאח יבוא על השטחים כדי להקים לו שם. זה עיקר הדין, זה כמו שלהגיד לכולנו ברור, שכשכתוב ביום השבת, שני כבשים בני שנת מימים, כלומר, התורה אומרת ששוחטים שני כבשים למוסף שבת. אני חושב שזה ברור לכולכם. שזה לא דחויה, זה לא, רגע, אנחנו צריכים לשמור שבת, אבל מוסף שבת דוחה. הקרבת מוס... קורבן מוסף בשבת, זה קיומה של השבת, זוהי שבת. זוהי שבת. הקרבת קורבן מוסף שבת. עניות הבנתי שצריכים לעבוד בשבת. <עוד> אני מבין שיש מצווה לעבוד בשבת ב-39 מלאכות. אבל רק לצורך גבוה ולא לצורך אדיעות. אני גם יכול להוכיח את זה. אתם מבינים מה אני אומר? כלומר, זה קיומה של השבת. עכשיו יש מקום לשאול האם הצלת נפשות זה צורך גבוה או צורך הדיוט. ואז אני מגיע לשאלה של דחויה ואוטרה גם בדיני הצלת נפשות. בואו, אנחנו זזים מהנושא שלנו יותר מדי לדברים אחרים. אבל תסכימו איתי שיש מקום גדול להגיד, יש פה גילוי עריות? שאדם יבוא על אשת אחיו זה גילוי עריות? אבל התורה דחתה גילוי עריות מפני המשימה הגדולה והקדושה להקים שם המת על נחלתו. נו, אז למה שלא נגיד את זה גם לגבי איסור שפיכות דמים? שיש מקום לדחות את עריקת הרוצח כדי שיקים שם המת על נחלתו. יש פה! הרי אם אפשר להכיש, כמו בפרשת פילגש בגבעה, גילוי עריות לעבודה זרה, יש גם מקום להכיש גילוי עריות לשפיכות דמים. להגיד לכם שיש היקש כזה, כולנו יודעים. ולנערה לא תעשה דבר, כי כאשר יקום איש אל רעהו נפש הזה, הרי זה בא ללמד, ממצא גילוי עריות לשפיכות דמים. כאן יש לנו סברת מי חזית, שגם כאן ייהרג ואל יעבור, מה, מה רוצח ייהרג ואל יעבור, הפנרה מורסה ייהרג ואל יעבור. יש מקום גם כזה? הרי זה בא ללמד ונמצא ללמד. מה בגילוי עריות התירה התורה כדי להקים שם המת על נחלתו? גם בשפיכות דמים התורה תתיר להקים שם המת על נחלתו, אבל יש היגיון. נהרג לי בן אחד, מה עכשיו תהרוג לי גם את הבן השני ולא יהיה שם המת על נחלתו? יש בזה היגיון. האמת שבפסוקים כאן יש עוד היגיון בזה, ומה ההיגיון השני שיש בזה? בואו נקשיב לפסוק. והנה קמה כל המשפחה על שפחתך ואמרו תני, תני את מכה אחיו ומיתהו בנפש אחיו אשר הרג ונשמידה גם את הרוצח, נכון? רגע, אוי, התבלבלתי, מה כתוב? ונשמידה גם את היורש. יש כאן מנגינה קצת אחרת, מסכימים איתי? שמה אומרת? אנחנו רוצים את השדה. כן, אנחנו רוצים את הירושה? בואו נגיד, זה מנגינה, זה לא ממש שוקים, אבל זה מנגינה שניתן לנגן אותה. והאישה אומרת, מה, בטח שהם רוצים, אבל למה? יש מקום לטענת האישה התקועית, זה מעניין שדוד שומע לה, זה ברור שנגד נגד ההלכה. אתה צריך, לארץ לא ישופך, לא יכופר, סליחה, לארץ לא יכופר, לדם אשר שופך, בה, כי אם בדם שפכו. והתורה תחזור ותשנה את זה. ואתה תבער אדם הנקי מקרבך, כי תעשה ישר בעיני השם. ידינו לא שפכו את הדם הזה, מה המשמעות? לא יכולנו לעזור לנרצח ואיננו לא ראו, מה פירוש? לא יכולנו לתפוס את הרוצח. אנחנו לא יודעים מזה. יש כאן שתי אמירות, אחת של ידינו לא שפכו את הדם הזה ואחת של ואיננו לא ראו. זה עולה ברור מאוד בתוך ההמשך, איננו לא רואה את הרוצח, לא יכולנו לדון אותו, ואתה תבער אדם אנכי מקרבך, והכפראי עדה אתה דהכי, שאתה תבער אדם אנכי מקרבך. דוד כאן עובר על זה, וכבר דיברנו על רפיון משפטו של דוד, ועל כך שתמיד הנתבע יצא אצלו צודק. ואז אחרי שהיא אומרת לו את מה שאומרת, והוא אומר לה, את צודקת. היא באה ואומרת לו, נו, ומה עם הבנים שלך? הלך בן אחד אמנון, עכשיו תוותר גם עליו שלום. אתם מבינים שאצל דוד, הטענה של האישה התקועית היא לא טענה. למה? מה? אה, אתה צודק, אבל... כל כך עברת את זה בצורה... אה, לא, כמו שאני רוצה שתגיד את זה, שאני נותן לך לתקן את מה שאמרת. מה? לא יש לו עוד יורשים, אלא יש לו שלמה. הרי הוא ידע את נבואת נתן, הרי הוא מטפח. לא, האמת היא, ש... לא, האמת היא שאתה צודק ולא אני. לפי החשבון שלי, שלמה עוד לא נולד. סליחה, טעיתי. מה? על פניו לא נראה כרגע שהיה מישהו במי... ראוי במיוחד. אני יודע, יש פתיה בן אביטל, אני יודע, יש אדוניה בן חגית. בוא, בוא ניקח את אדוניה בן חגית. אתה מסכים איתי שאי אפשר להתייחס אליו יותר מדי ברצינות? מה? אולי תחזור להפטרת פרשת תולדות. אי אפשר להתייחס לאדוניה יותר מדי ברצינות. היו שניים שהיה מקום לדבר עליהם. אחד זה אמנון, שהוא הבכור. דוד, סליחה, שלמה לטעמי עדיין לא נולד, אז כרגע אני עדיין לא יכול לדבר עליו. סליחה, אי אפשר להיות בטוח, אבל אי אפשר לדבר עליו. היה אמנון, שבו הוא נגיד לא היה מתאים, אבל הוא לפחות היה בכור. ואם היה מישהו מתאים, גבר גבר, זה אבשלום. לא היה איש יפה להלל בכל ישראל, אני מזכיר לכם איך ששאול נבחר, אל תבט אל מראהו ואל גבוה קומתו, כלומר, אבשלום היה יפה, היה תקיף, היה נשמע רציני. ומה שעולה מתוך השדר שלה, אם אתה לא מחזיר את אבשלום, נו אז מה? אז נשארנו בלי זה ובלי זה, אז עם מי כן נשארנו? את מי תביא לנו מחר, את אדוניה? גם כאן, גם אם שלמה לא נולד, דוד בטוח לגמרי. שממי הוא מביא את המלך? מבת שבע. צריכים לזכור. אבל כרגע אף אחד עוד לא יודע את זה. או אף אחד לא מאמין בסדר. כמו שהיה אחר כך בפרשת המלך דוד זקן, שבשרת השם עוד ניגע, לא, לא, לא עכשיו, אבל כשנגיע לשם. כן. כשיואב היה צריך לבחור בין שלמה לאדוניהו, הוא בחר את אדוניהו. אני יודע. לא, no, בגלל שאנחנו עומדים מול השאלה של שלמה. אבל אדוניה לא היה רציני, נו, מה אתה, מה אני צריך להסביר את זה בכלל? שאדוניה לא היה רציני? ניגע בזה כשנגיע לשם. מה אני יכול לעשות? לא כל אחד רציני. אני חוזר למה שהיא אומרת לו, והוא כמובן מנחש שזה יואב. והוא כבר מסתכל בעין חצי עקומה. והוא יודע שיואב רוצה את אבשלום, דוד לא כך רוצה אותו, התשובה היא בעצם איזושהי פשרה. ויאמר המלך ליואב, הנה נעשיתי את הדבר הזה, לך וישב את הנער את אבשלום. כן, יואב משתחווה, הולך להביא אותו, ואז המלך מכניס את ההפתעה ואת הברז. ויאמר המלך יסוב אל ביתו ופניי לא יראה. ויסוב אבשלום אל ביתו ופני המלך לא ראה, מלך עדיין מאוד כועס גם אם החזיר אותו לא מוכן עדיין להתפייס איתו, בשום פנים. רוכב שלום לא היה איש יפה בכל ישראל להלל מאוד מכף רגלו ועד קודקודו, לא היה בו מום. והוא גלחו את ראשו, הוא היה נזיר, אבל גם נזיר כשהכביד שערו, כן, הוא גלחו את ראשו והיה מקץ ימים לימים אשר יגלח כי כבד עליו, מכאן אתה למד שהוא היה נזיר אנחנו נראה את זה גם בהמשך. וגילחו ושקל את שער ראשו 200 שקלים באבן המלך. וואו, איזה שיער. רק תיזהרו משיער ארוך, למה תיזהרו? כדי שיום אחד כשתרקפו על פרד באיזה יער, כלומר, <laughs> <laughs> צריך לדעת, כן, כבר היופי הזה יש לו גם מחירים. צריך <laughs> לדעת שליופי הזה יש גם מחירים. מזכיר לכם את הנזיר שיסתכל על הבבואה שלו. יש מקום לבחון דברים. ושכח את הראשון 200 שקלים באבן המלך. וייוולדו לאבשלה שלושה בנים ובת אחת ושמעה תמר. היא הייתה אישה יפת מראה. מאוד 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 עצוב הסיפור הזה. שהוא קרא לבת שלו תמר. אתם יודעים את המשמעות? או שרק אני מבין. מה? לא שומע. או מתה, או שהיא כמו מתה. יכול להיות גם שהיא כמו מתה. היא אבלה ושוממה, בואו נגיד, מתייחסים אליה כמו אל מתה, קוראים על שמה את הבת. יכול להיות גם שמתה, אני לא יודע. אתה יודע מה? אם אני אופטימי, אז אני אגיד שמתה. אם אני פסימי, אני אגיד. היא בהוסטל. אתה מבין מה אני אומר, רועי? או היא. היא נמצאת באיזשהו הוסטל. בלי שום תקווה, בלי איזה, איזה, בואו נגיד, זה אחד הפסוקים מנקודת מבטי הכי עצובים במקרא. הכי עצובים במקרא. אם הוא היה צריך לקרוא לבת שלו על שמה של אחותו, זה אומר שאחותו הוא כבר... אתה לא מבין למה זה בתרבות שלנו, זה לא קיים. אבל נבין מה המשמעות של הפסוק באונס. כי כאשר יקום איש על רעהו ורצחו נפש, כן הדבר הזה. שנבין! אנסת נערה! כאילו רצחת את הנפש. אתה יכול להציל אותה רק בדרך אחת, ומה היא? שתיקח אותה לאישה ולא תשלח אותה כל ימיך. זה הדרך היחידה להציל את הנערה. דבר שנראה לנו היום ספסטישט ולא שייך, כי החיים שלנו היום אחרים. אבל אחרת אתה בבחינת, כי כאשר יקום איש על רעהו צחור נפש, כן הדבר הזה, נבין מה זה ואלו מצילים אותם בנפשם. למרות שזה נאמר רק בנערה מאורסה, וכאן זה נאמר בנערה פנויה, אבל אנחנו כבר רואים את הקשרים. אם אתה רוצה לראות פירוש נכון לי כי כאשר יקום איש על רעהו צחו נפש, תעשה גזירה שווה, תמר תמר. לא לתמר מספר בראשית. לתמר תמר שקיימות כאן. לתמר הדודה ותמר האחיינית. כמה זה עצוב הסיפור הזה. וישב אבשלום בירושלים שנתיים ימים ופני המלך לא רע. וישלח אבשלום אל יואב לשלוח, לא... לשלוח אותו אל המלך ולא אהבה לבוא אליו. מה בדיוק קרה שם? אני לא יודע, לא יודע, אולי העריך אותו פחות, לא, לא יודע מה קרה שם. קרה שם משהו. ויואב שפעל בעד אבשלום פתאום אה, מרחיק אותו. משלח עוד שנית ולאהבה לבוא, ואומר לעבדיו, ראו חלקת יואב אל ידי ולא שם שעורים, לכו ויציתוה באש, ויציתו עבדי אבשלום את החלקה באש. שימו לב, עבדי אבשלום זה חבר פושעים, זה כבר הפשע השני שלהם. אחרי שרגעו את אבדון, עכשיו הציתו חלקה באש. אבל שוב אמרנו שבמקרים כאלה מהסוג הזה, אני בעד שמאי הזקן שאמר, יש שליח לדבר עבירה. דיברנו על זה כבר, נכון? זה המקרים שבהם אמר שמאי, יש הליח לדבר עבירה. אני מדבר על בן המלך, אני מדבר על העבדים שלו, הם נמצאים בידו, אני חושב שאסור להם לעשות את זה. גם על עבדי שאול, אבל לא עבדו עבדי שאול, לשלוח ידה לפגוע בכוהני השם. אבל אני בהחלט יכול להבין את הכלל, יש הליח, כאן אומרים יש הליח לדבר עבירה, לא לגמרי שייך הכלל דברי הרב ודברי התלמיד, מהסיבות שאמרנו. זה ודאי שייך, אבל במבחן שאנשים עומדים בו, זה בעייתי. ויעקב יאה ויעבור אליו שלום הביתה, אז פה אתם רואים חלקת שעורים, כלומר זה היה כנראה במזרח בית לחם ולא במערב בית לחם. ויעקב יאה ויעבור אליו ולא מציגו בדרך את החלקה שלי באש ויעבור אליו ולא יאה וילך אותי אליך לאמור בוא הנה ואשלחך אותך למלך לאמור לבא באתי מגשור טוב להיות, אני שם ואתה ירא פני המלך, ואם יש בי אבון ואימיתני. אב ויבוא יואבין המלך ויגדלו, ויקרא אל אבשלום, ויבוא אל המלך, וישטחו לו על אפיו ארץ לפני המלך, וישק המלך אל אבשלום. בואו נגיד, מסוג הנשיקות שלא הייתי שמח לקבל. כן, כלומר, נתן לו נשיקה, אבל, כן, יש לנו כל מיני נשיקות כאלה בספר <laughs> שמואל, כמו הנשיקה שדשק יואב לעמסה. בואו נגיד, כן, נשיקה שלא הייתי שמח לקבל, כן. אם יש עניין לעשות גזירה של א' ולבוא יואב אל המלך הבית אחרי שיואב עצבני עד דוד לא, לא רואה אמרתי לך זה שייך לדור שלך כל הגזירות שוות האלה אני לא רוצה לקבוע אני בינתיים לא רואה והנה אחרי כן כאן בעצם מתברר שכל הפיוס הזה לא מחמת שאבשלום יותר מדי התגעגע לאבא שלו, נדמה לי זה די ברור, אלא עוד שלב בדרך הדורסנית של אבשלום, אל השלב הבא. וימא אמרכם כן, ויאס לו אבשלום מרכבה בסוסים וחמישים משרצים לפניו, קוראים את הפסוק הזה, מבינים יותר טוב מה שקרה אצל אדוניה, כן, ויאס לו עורר ומפרשים וחמישים משרצים לפניו, וגם הוא טוב תואר מאוד ואותו ילדה אחי אבשלום. כלומר, אדוניה מנסה לחכות את אבשלום, את, כן? אתם מכירים את ה... יש איזו בדיחה יהודית כזאת <אז> ידועה, כן? אני יודע איזה בעל תפילה שלא היה ירא שמיים. בעל תפילה היה לו קול יפה, אבל לא היה מאוד ירא שמיים. כן, טוב, אני יודע, התפלל יפה, נתנו לו לעבור לפני התיבה. כן? אחר כך קצת הזדקן, אז שם את הבן שלו במקומו, כן? בן שלו כבר לא היה חזן אותו דבר, כן, אבל המשיך להיות כזה לא מקפיד במצוות. אמרו, על החזן השני אמרו, ומפני חטאינו זה של אבא שלו, ואין אנחנו יכולים זה כבר שלו, כן. כלומר, אדוניה ממשיך את אבשלום, אבל מפני חטאינו. אין לו התכונות הטובות שיש לאבשלום את היכולות הגבוהות שיש יש לו רק הדברים הרעים. כן, אז... אבל כרגע אנחנו מדברים על אבשלום, והשכים על אבשלום, על יד דרך השער, כבר דיברנו. ויהי כל האיש אשר יהיה לו ריב, לבוא אל המלך המשפט, ויגע אבשלום אליו, ויאמר אם יסעיר אתה ויאמר מאחד שבטי ישראל עבדיך. ויאמר אליו שלום ראה דברי הטובים ונכוחים ושומע עיניך מאת המלך. ויאמר רבשלום מי שימני שופט בארץ ועלי יבוא כל איש אשר יהיה לו ריב ומשפט והסתקתיו והביקרו, ביקרו ואיש להשתחוות לו ושלח את ידו והחזיק בו ונשק לו ויהיה אז אבשלום כדבר הזה לכל ישראל אשר יבואו למשפט אל המלך ויגנב אבשלום לב אנשי, את, את לב אנשי ישראל שוב אני לא מאמין שעם ישראל הוא כאלה אנשים פתאים שבגלל שאבשלום נותן להם נשיקה ביד אז הם פתאום בעדו וגם לא אם אבשלום אומר להם אתה צודק אז פתאום הם בעדו אנשים לא טיפשים עד כך. הייתה בעיה אמיתית במשפט של דוד. וראינו את זה בפרשת האישה התקועית. גם בשלב הראשון והשני וגם בשלב השלישי. אתה הולך לדוד, תמיד טוב אם אתה הנתבע. אם אתה התובע, אין לדוד העוז והתעצומות כדי לכפות משפט. ואז אנשים רואים את אבשלום, הוא לא נראה טוב. אבל אומרים... בואו נגיד, אם זה אלטרנטיבה, אז לפחות זה. אי אפשר להמשיך עם המשפט של דוד, זה כמובן הכל צובר דלק מחמת כל מה שעשה דוד עם בת שבע, וזה נראה בעיני אנשים חמור שבעתיים מתיקי 1000, 2000, 4000, ובצדק זה נראה חמור יותר. וגם אם פורמלית זה היה נראה בסדר. אנשים לא קנו את זה, ראו את הרפיון הידיים, ואמרו רפיון הידיים הוא בגלל הדבר הזה. וזה גם היה נכון. ולאט לאט, שלב אחרי שלב, אבשלום מצליח לקנות לעצמו עוד קהל ועוד קהל ועוד קהל. חלק מזה זה החנופה והנשיקות, וחלק מזה זה איזושהי טענה מוצדקת כלפי דוד, אבל כשאנשים לא חושבים על האלטרנטיבה, אומרים קודם כל נהרוס את מה שיש, אחר כך נחשוב על האלטרנטיבה. והרבה אנשים אומרים, קודם בואו נפרק את מה שיש. מה תהיה אלטרנטיבה כבר נראה אחר כך. לא רוצה לדבר על הפוליטיקה כאן בארץ. זה אסור, אני רוצה להגיד לכם, קוראים לזה, הרב קוק מדבר, כשמדבר על אנשי העלייה השנייה, מדבר על הנשמות מעולם תוהו. עולם ישן עד היסוד נחריבה. מכירים את השיר? כן, מכירים את השיר. עולם ישן עד היסוד נחריבה. אני מדבר בתקופה של ערב המהפכה הקומוניסטית. קודם כל מה שעד עכשיו לא שייך, צריכים להרוס. מה יהיה אחר כך נראה? להגיד לכם מה היה אחר כך? לנין וסטלין. אסור להגיד כזה דבר. גם הצורר הגרמני, אף אחד לא רצה אותו. אבל אף אחד לא יכול היה לסבול את השלטון הקודם. אני לא בעד הגרמנים שבחרו אותו. אבל אני רוצה להגיד לכם עכשיו מילה אחרונה. בשנת המשבר הכלכלי הגדול שהיה בכל העולם ובגרמניה היה חזק יותר עשרת <coughs> אלפים גרמנים מתו מרעב כמה אמרתי? עשרת אלפים כפול מאה מיליון איש מתו בגרמניה לא היה מה נכון אני לא מלמד שום זכות על הגרמנים אבל תבינו עם שאומר, יאללה, שיבוא איזה שליט, יהיה מה שיהיה. קודם הוא. נגיד לכם כמה גרמנים מתו אחר כך. רק אני רוצה לגלות לכם סוד קטן. שבמלחמת העולם השנייה מתו יותר גרמנים מיהודים. שוב, היו כמובן גם הרבה יותר גרמנים, אצל היהודים זה היה שליש עם, אצל גרמנים זה לא היה עשרה אחוז, אבל גם פחות מעשרה עשרה אחוז. זה היה קרוב לעשרה אחוז. מי העם הגרמני מת. הם היו במצב שרק תוריד ממני את הדבר הקודם. מה יהיה אחר כך אני אחשוב? היום קורה לנו דבר דומה ואני לא בעד שלטון א' ולא בעד שלטון ב', באמת שאני לא מתכוון לתת שום רמז פוליטי. אבל המציאות הזאת שאנשים אומרים קודם תוריד אותו, אחר כך נראה מה יהיה. אסור להגיע למצב הזה, אסור להיות במצב הזה, בשום פנים. תציע אלטרנטיבה טובה, תבוא בשמה. אבל תציעו אלטרנטיבה. מי יבוא במקום? ברית כזאת וברית כזאת, אני לא, לא, באמת לא רוצה לתת פוליטיקה, אני רק רוצה שנדע מה שקרה כאן. אנשים הלכו אחרי אבשלום. במה השקיעו את עצמם? להגיד לכם כמה יהודים מתו מזה שהלכו אחריו שלום? לא מדברים על רבבות. כי היה ברור, קודם כל, כל צריכים להוריד את זה, זה מה שקרה רק עם ירבעם ועם רחבעם, זה היה אותו דבר. זה מה שנקרא נשמות מעולם התאור, אומרים קודם נחריב את מה שזה, אחר כך נסתדר, נראה מה לעשות. אין דבר כזה! אפשר עוד להעריך, אבל...